עכשיו אנחנו לא יכולים לטוס לאיטליה וגם לא ללכת למסעדה איטלקית. אז הבאתי לכם את איטליה עד הבית. מנות איטלקיות אמיתיות. לאיטליה באהבה. שלום לכם, מתכון איטלקי, כיף, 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 טעים, טעים. איתי תום אביב, זוכה מאסטר שף 6. אנחנו נעשה היום פסטה סיניוריטה, עם מלא טרת, שום, דג דניס, נסיים את המנה עם מוצרלה ואריסה. אתה תהיה אחראי על הדג, כי אתה מלך הדגים. אני אתחיל את הדג. אגב, מה שכיף שאנחנו מתחילים עם הדג במחבת, שיישאר טעם של דג במחבת. ברור. ואז הפסטה שלנו תקבל את כל הטעמים של הים. אני אוסיף לי למחבת קצת מלח. למה אני מוסיף מלח? למה? מצד אחד, אני לא רוצה שהדג ידבק. אם יש לנו בבית מחבת שהיא לא הכי טובה ולא הכי טפלון, ואין בה את הציפוי הכי טוב, אז אנחנו מוסיפים מעט מלח. לאחר מכן, מעט שמן זית, ואז אנחנו מקבלים מרחב מהמחבת לדג. אז אני כבר מתחיל, נותן איזה כמה נגיעות קלות של שמן זית. הנה למדתי משהו, איזה כיף. יחד עם זה, האיטלקים גם, שהם מכינים אנטיפסטי, הם לא צולים את זה על שמן, הם צולים את זה על מלח. הם שמים מלח גס, ומיד מניחים. איזה יופי. אוקיי, אני מניח את הדג ואני אתן לו קצת מלח מלח. בזמן שהדג על המחבת, אני אכין לנו קירי מוצרלה עם אריסה כדי לתת את הצבע. אני חושב שזה שילוב מהמם. מוצרלה ישירות עם החלבן. אריסה, למוצרלה, ייתן לנו טוויסט מטורף לכל המנה הזאת, וצבע, וגם ללא חומרים משמרים. ישירות מהשדה, קיבלת טרד. טרי טרי. עכשיו, אנחנו הולכים לחלוט את הטרד בעצם על המחבת. אפשר לשטוף אותו, הוא יחלט מעצמו. ואגב, הוא שומר על קרנצ'יות ככה. תראה את הצבעים הולכים להיות פה, אה? יש לנו גם דג לבן, יש לנו ירוק, יש לנו אדום, בעצם יש לנו דגל איטליה. דגל איטליה. כמו שהם אוהבים האיטלקים. איטליה באהבה, תקשיב. אוקיי, אז יש לנו כאן את הטרד. איזה יופי. אני חושב שאת הפסטה אני יכול להכניס פנימה. כמה זמן, אגב? פסטה טריה בין 3-5 דקות. אתם שם בבית חייבים להרגיש את הפסטה. מוציאים מהבישול אחרי 3 דקות, פותחים, רואים אם זה ילבין או לא ילבין, וככה אתם יודעים שזה מוכן. אנחנו תמיד אומרים שחייבים לאכול על דנטה, עם ילדים וכאלה לא פחות חייב. אוהבים את זה. לא חייב, אפשר לעשות אותה טיפה אובר וזה בסדר. תראה, הדק שלי כמעט מוכן. כן, מה שנשאר לי זה להפוך אותו. וואו, האור. תראה, זה אור קריץ שלי יפה. קצת יעין. איזה כיף, איזה כיף. עכשיו בעצם קיבלנו את המשקעים של הדג, ואנחנו נשתמש באותה מחבת. ברור, אנחנו לא מחליפים מחבת, אוי ואבוי, אנחנו רוצים את הטעמים האלה. אוקיי, אז אני מוציא את הדג, ומניח אותו בצד. הטרד, שזה נראה המון. וכשוב אני גם כבר זורק. תגרד לך לימון פה מעל, בשביל הבוסם. פגז. עכשיו תן לי להקפיץ. יין לבן, אז יש לנו שום יין לבן וטרד. אוקיי, אז פסטה טריה, אני פשוט נושך אותה. אתם רואים מה קורה שם? אתה נכנס בזום? היא מוכנה. בבקשה, הפסטה שלנו. אני משאיר קצת מים. יופי, בדיוק. טוב, מלח פילטר, בבקשה. עולה, התחלת כמו הטורקי אתה, עם הקעקועים, בפולה. בפילטר פילטר, איזה דרך. יופי. קצת שמן זית. אז מה נשאר לנו? לצלחת בעצם. רק לצלחת. יופי, אז הנה יש לנו צלחת. אתה יכול להניח לנו את הפסטה בעזרת מלקחיים. את הפסטה הזאת הרבה יותר קל להרים עם מלקחיים, אגב. בצורה כזו. וואי, וואי, וואי. ממש, נניח אותה ככה. ניתן סיבוב קל. עם הסיבוביה, עם הסיבוביה. איזה יופי. תן לה עוד סטרת, תן לה עוד סטרת. קצת ירוק. אופה. עם האריסה. סיבוב עוד חתיכה אחת. פסטה איטלקית. עם הצבעים של איטליה, וים תיכון שנכנס בפנים. ונגיד ים תיכון וחריפות כמו שצריך ו... והדג למעלה. נבזוק קצת שמן זית? קצת שמן זית. זה המטבח החדש. אז מה נגיד לצופים? בון אפטיטו. בון אפטיטו? בון אפטיטו! יפה, צרפתית בשילוב איטלקית. תודה לך, תום, אחלה מנה. אני מה זה מאושר ומרוצה, אז בתאבון לכם.
ערוץ האוכל.